שלום ציבור יקר, אנחנו נמצאים כאן באוהל הקדוש של הצדיק בבא חאקי ובנו רבי אברהם אבוחציר המכונה בבא ענא. אנחנו נמצאים כאן לרגל ההילולה 45 שנה כמעט להסתלקותו של רבי אברהם, שהיה בעצם רב של יבנה ולימים הרב של רמלה. נרצה לשמוע מכבוד הרב המרד ההתרה, כבוד מורנו ורבנו רבי יחיאל אבוחצירא שליט"א, שהאדמו"ר הוא ממשיך דרכו של סידא בבא חאקי, שבעצם הרב גם האח של רבי אברהם, שהרב ייבדל חיים טובים. הרב יספר לנו מעט על הרבנות, מה שהרב גם למד עם בבא ענא ביבנה וגם כאן בעיר רמלה, בכבוד הרב. אז מור אחי הצדיק, החסיד הענב רבי אברהם, עליו השלום, שמכונה בבא ענא, אז איך שהגענו ארצה, השנה הראשונה ב-49, זאת אומרת בתשנ"ט, שנה הראשונה היינו כולם ביחד ברמלה, ואחרי זה היה יבנה, שקוראים לזה כפר יבנה, ובאו ציבור שהיו יהודים עיקריים שעלו ממרוקו, וחלקם הרבה שהיו מהאזור שם תפילה, ובואו למור אבי, צריכים את הרב, הנה הבן ורוצים אותו, וככה סידר את האישורים מהרבנות הראשית, בחלו אותו וסמכו, והוא הגיע שמה מתשנ"ט עד תשל"ד, שלדאבוננו נסלק אבי מורי ועטרת ראשי. בכל ה-20 שנה הוא קיים ביבנה, וממש הוא התחיל מאפס שם. שם היה סך הכל כמה בית כנסיות, ארגן את המועצה הדתית, ארגן את המקוואות, ואחד הדברים שדאג שהציון של התנא אלוקי רבן גמליאל, שיבצו אותו, ושם היה עולם, ושם דאג שיבואו תלמידים יום-יום ללמוד את תלמוד תורה, שנים רבות. ואז בדיוק אחרי כמה שנים, ביתו התחתנה עם תלמיד חכם הרב יונה בילקשטיין, הוא היה מהרמים שם ועוד הרבנים, והתלמוד תורה ברבן גמליאל ממש התקיים הרבה שנים, ובזכות זה הרבה תלמידים שלמדו, והיום אני פוגש אותם, כל אחד במקום שלו, הוא אומר, התלמוד תורה הזה החדיר בנו הרבה ככה תורה. וכמו שאמרנו, הוא ממש התחיל מאפס. בנה בית כנסת מרכזי, בנה את המקווה המרכזי שעד היום קיים, והיום כבר כמובן יבנה התפתחה, אבל הוא היה רב העיר וגם ראש המועצה הדתית, ודאג לכל הדברים. ידוע הרב שהיו מגיעים גם מור אביו של הרב, בבא חאקי ובבא סאלי, היו מגיעים לבחון את התלמידים בתלמוד תורה בקברו של רבן גמליאל. הרב זוכר את המעמד הזה? אני זוכר, כי הייתה התפעלות גדולה מאוד, שברוך השם דווקא בציון של התנא האלוקי רבן גמליאל, שם עשו תלמוד תורה, ותינוקות של בית הרבן שלא חתו, זה היה דבר גדול מאוד. וכל כך שמור אביו שלום, שהיה הזדמנות שמבקר ביבנה, הוא אומר, דבר ראשון, רוצה לראות, היה בא לראות את התלמידים, שואל אותם, וממש היה משמח אותו מאוד, שבנו הגדול, צדיק, שבשבילו זה היה בן הקדוש והטהור, והיה בא שואב ובוחן את התלמידים, ואחר כך שהגיע לארץ, מור דודי הקדוש והטהור, סידא בבא סאלי, וזה היה בשנת, דבר ראשון, זה היה תרשין שהוא הגיע בבניינם ב-1950, ואחר כך שהגיע, והוא היה גר ביבנה, שהגיע ב-1964, תרשין כ"ד, הוא היה גר, ותמיד היה שומע על זה, וממש יום אחד נמצא הזדמנות, ביקר במקום וראה את התלמידים, ואני לא יודע איפה התמונות הם צילמו. והדבר הזה היה דבר גדול מאוד, להקים בציון של התנא האלוקי את התלמוד תורה. שמעתי גם שבבא חאקי, מור אביך, היה רבי אברהם, שהרב לימד את חברותא, שתלמדו לחדיו. תמיד, בוודאי, כל הזדמנות שהיה בא לפה לרמלה או שזה, והיה תמיד נעשה לימוד בצוותא, היו לומדים ביחד, והיו מלבנים סוגיות והלכות ומנהגים וכל הדברים. ותמיד היה מתאסף כל מיני שאלות ומשאירים את זה ליום מסוים שמתאספים ומלבנים את כל הסוגיות ואת ההלכות שהיו זקוקים להן. וכבוד הרב שליט"א גם למד עם בבא ענא? כשאני הייתי צעיר לפני הבר מצווה, אז מור אבי עליו השלום שלח אותי ליבנה, כי הוא היה מאוד עסוק והוא רצה
שנעקוב אחרי הלימוד, ואז הייתי הולך שם, ויהיה עם בנו שיהיה בריא, בן צי שבן בוחו ישלח לו רפואה שלמה. אמן. היינו קמים בבוקר מתפללים, אוכלים, הוא היה הולך למשרד, הוא אומר, בינתיים תכינו את הסוגיה, הוא הולך לרבנות, מתאפה וחוזר, ואז היינו לומדים, למדנו במסכת במציאה פרק אלו מציאות, וגם למדנו אחר כך בחופש אחר, למדנו הפרק המפחיד, וזה היה לי בסיס גדול מאוד שלמדתי את הסוגיות האלו, וגם הפרק במקם, הפרק המניח, וככה שאחרי זה, אחרי בר מצווה שלחתי לישיבה, היה לי פרקים שלמדנו אותם ונשאלנו עליהם, וממש הלימוד הזה היה ממש יום יום, וחוזר, לומד איתנו חצי עמוד וחוזר, ואחר כך תחזור. וככה ברוך השם נתן לנו יסוד גדול מאוד בהבנה של הגמרא. בעצם בא בנה גם התחתן עם הדודה? כן, לא, עם הדוד. הוא היה חתנו של מור דודי הקדוש והטהור של סינא בבא סאלי, הבת הגדולה שלו, זה בתוך המשפחה. ובשבילו זה היה מור דודי, מעיד עליו שהקדושה שלו בחסידות היה לפלא ופלאים, ממש כמו שיעקב אבינו ראשית כוחים וראשית עוני, וככה מור אביב. ואז היה בתוך המשפחה, וברוך השם, עם מד מור דודי, שהייתה אישה צדקת, חסודה וצנועה, וממש לתפארת, והביאו בנים ובני בנים, צאצאים, ממש לשם ותפארת, שהולכים לדרך התורה ויראה, ברוך השם. וכידוע, כמו שאמרנו, הוא היה מוהל מומחה. ובאותו זמן, בשנים הראשונות ביבנה, הוא היה מוהל יחידי, היה הולך מפה ומשם, והכל ברגל. ואז, באותו זמן, אחרי שנתיים שעלו לארץ, הקימו את אשדוד, ובאשדוד לא היה מועל, והוא היה לפעמים, אם זה ביום חול, נוסע באוטובוס, ולפעמים היה ברית מילה בשבת, הלך דרך החולות, הלך למול ברגל לאשדוד כדי להכניס את התינוקו שלו לכלל עם ישראל. ובאיזה שלב בבא בנה עזב את יבנה והגיע לרמלה? כן, זה היה לדברנו בקף ה' אדר ב' תבשלמת שנסתלק מורבי בצורה טרגית גדולה מאוד, ומיד זה היה מובן מאליו שראשי העיר כאן שמו עיניהם במורכי עליו שלו, שזה אז מיד אחרי חודש חודשיים כאן אנשי המקום, אנשי המקום, אנשי המוצא דתית וכל מה שהיה פה עשו אספה והחליטו, ואחר כך עשו בחירות בצורה שהיא חוקית, מוכר, הוציאו את המכרז, והוא מיד אחרי כמה חודשים בא לגור, הוא היה בהתחלה איתנו בבית כמובן, ואחרי זה מיד מצא דירה, ונשאר עד שלדבוננו הזדקך ביסורים גדולים מאוד, עד שלדבוננו נסתלב בקו בית כסלב, תבשיל למדלם, זה במה שהיה טרגדיה גדולה מאוד וצער גדול. לכל המשפחה הלכנו ולמור דבא בסאלי, בבא מאיר, שממש הייתה עבידה שגדולה מאוד, אבל ככה רצו מהשמיים, ברוך השם, ישיר, זרע קודש, ברך השם, ילדים טובים, כולם בדרך, וברוך השם, לשם ותפארת בן השם. ובמיוחד ישיר את בנו הצעיר, שזה הקטן, שברוך השם, כבר הרבה רבי יעקב, שהיום, עד אחרי הסתלקותו, הוא הקים כולל אשר אברהם, גם כולל חשוב ומכובד שעד היום, והוא כאן, הוא מכהן כרב אזורי במועצה גזר, יש לו את הבית כנסת שלו, את הכולל המפואר אשר אברהם, וברוך השם, הוא גם חתן שבא ממנו. והוא גם כן, הוא התחתן עם בת מור דודי במסר מורכי, והוא, ברוך השם, התחתן עם בת של הצדיק, קודם קדושת האדמו"ר, רבא מאיר עליו השלום. יישר כוח הרב.